שמהתחלה דיברנו על כל מיני תוכניות וציפיות שלנו, על תהיית הלווה, איך הייתה הסדנה, איך תהיה הנסיעה הבאה. האנרגיה, ככה, תשומת הלב שלנו, נמרחים על ציר הזמן ומחפשים משהו באוצרות של העבר. בבני חן של העתיד. ואבן הכי יקרה, הכי זוהרת, היא העולם, שיש לנו באותו רגע. הרבה פעמים אנחנו מפספסים בגלל המחשבות שלנו, בגלל הזיכרונות שלנו, בגלל התוכניות שלנו. So, עכשיו, פשוט להיות נוכחים ברגע הזה. אפילו תחשבו שאם אתם בזיכרונות או בדמיונות, בציפיות שלכם, מתי זה קורה? זה עדיין קורה בעכשיו. אומרים שקשה להיות בעכשיו, קשה להתרכז בעכשיו, אבל למעשה אין לך שום דבר חוץ מעכשיו. אפילו הזיכרונות שלך אתה מביא לעכשיו, כי עכשיו אתה חושב עליהם. וגם הציפיות, גם עתיד, אתה חושב על העתיד שלך מתי? עכשיו, ברגע זה. תתחילו להרגיש את העכשיו הזה. עד כמה הוא מלא, עד כמה הוא חזק. כמה הוא עוצמתי. עד כדי כך שאין שום טעם, אין צורך להתרוצץ על הציר של הזמן, אלא לעצור בהווה ובנקודה הזאת לראות את כל המלאות של החיים האלה בתוך רגע זה. אנחנו נתחיל מסדרה קצרה של קפלה בעתיד פרניאמה, נשימות חדות. נעשה 60 נשימות להתחלה. 60 נשימות בסיום. הצהרת הנשימה אחרי שאיפה. עם דבי בנדה, מוגלה בנדה, סגירה בקקריטה גן, ג'רדר בנדה, סנתה לקחת פנימה לבית החזה. להחזיק ולשחרר בסיום. בבקשה, 60 נשימות.
לפקוח עיניים, לעבור לבת שעשנה. שבעה לדקיים, נשבנים את הלעקיבים, גב זקוף. וכאן אנחנו שוב נחזור לקפלבטי פרניאמה. הפעם נעשה 40 נשימות, סך הכל 40 נשימות, ושוב קומבקה צעת הנשימה אחרי שאיפה. עם דריבנדה, כמו שעשינו מולה, וג'נודה. בבקשה. ועוד כמה נשימות קפלבטי בתנוחה אחרת, בתנוחת סזר. מניחים כפות ידיים לפני הגוף, מכניסים בעיונות פנימה, פיסוק בין הברכיים, ואז מתיישבים כשאנחנו מדברים בעיונות שלנו בפנים. עצמות הישיבה אל העקבים, גב זקוף, ולהשתדל להעביר את כל המשקל של הגוף אל העקבים. לקחת כפות ידיים צמוד לאגן, עם האצבעות לכיוון המפסע והגודלים החוצה. מעט לפתוח מרפקים כדי להרגיש אזור שנפתח בבית השחי, שנשום. ובבקשה 20 נשימות. 20 נשימות, הצהרת הנשימה אחרי שאיפה מלאה. ודבי בנדה, כמו שעשינו מול הבנדה, צ'מנטרה בנדה, מוזיקים, ואז לשחרר. בבקשה. לשחרר קצת בעיונות, להצמיד ברכיים, להוציא בעיונות החוצה. כפות ידיים מקצות אצבעות בסדר. ובכאן מנסים לעלות על בעיונות כדי לקחת אותם פנימה. לכיוון ההפוך. פיסוק קל ברגליים ולשחרר ראש למטה
ולאפשר גוף להפות לגב להתארך באופן טבעי, בלי מאמץ. להרגיש כל חוליה. ולאט לאט הרחצה המרכזי ידיים ירדות למטה ויחד עם הידיים שוב לרדת למטה ולהפות לכמה עודים עוד פעם לשחרר גב וכמה תנועות כאלה כשאנחנו עולים כיפוף בברכיים או עולים בגן ואז ידיים דרך הצדדים למעלה שאיפה ונשיפה למטה כיפוף ואז עולים שוב שאיפה ידיים דרך הצדדים ולשחרר גוף למטה ועוד פעם שאיפה ידיים למעלה ובנשיפה למטה עוד פעמיים שאיפה ונשיפה עד הסוף ועוד פעם שאיפה ובנשיפה בלי להתכופף ידיים ירדות עולים על הבנות עקבים גבוה ומעלה ועכשיו מתחילים להוריד הכיף אחר הכיף ותעשו את זה כאשר הרגל השנייה לא מתכופפת זאת אומרת כדי שנוכל להחזיק רגל ישרה אגן, כן, המותן באותו צד צריך לעלות למעלה בצורה כזאת אגן זז מצד לצד יופי, כן ומשתדלים להיות בציר, כן? לא להעביר את הגוף מצד לצד, אלא להיות איכשהו במרכז, באמצע, קודקוד נשאר באותו מקום, רק קצת עולה וקצת יורד. מעולה. עכשיו שני עקבים למעלה, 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 למעלה. אוקיי, ועכשיו אנחנו נוחתים למטה בכוח, כדי לקבל את המכה בעקבים, כמה פעמים כאלה. בואו נעשה את זה יחד עם הקפל הבתי, נשיפה. זאת אומרת, נחיתה ונשיפה, כן? בבקשה. לא מספיק לעצור, מצוין. לשחרר עם למטה, קודם כל. ואז להעביר משקל שמאלה, רגל שמאל, לנתק רגל ימין וברך עולה למעלה ומכאן מנסים ליישר רגל ולכופף ובואו נעשה את זה גם תנועה חדה כאשר הרגל מתיישרת עם נשיפה של קפל בטן בואו נעשה 8 תנועות כאלה רגל השנייה, להעביר משקל ימינה
מהתק שמאל, ימין, קצת מכופפת, ועשר תנועות, כן? בבקשה. ועכשיו להשאר דרכיים ולגייס את כל שירים עם הרגליים, לעשות רגליים ממש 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 חזקות וידיים אותו דבר, להשאר אצבעות כאילו שאנחנו רוצים להריח את האצבעות ולתקוע אותן לתוך הקרקע ומיד כתב, ידיים חזקות, זרועות ממש ממש חזקות וגם רגליים מאוד מאוד חזקות לסגור ישבנים, בטן התחתונה להכניס פנימה וממש חזק לסגור פי את הבת ואזור של המבצע. אפילו מול הבנדה, שבים מודרם, ממש ממש חזק. את החוט המידיים כלפי מטה, כאילו שאנחנו רוצים לתלוש את היד שלנו ממפרק הכתף. להגזיק. ולשם. קיבוץ בישבנים ממש ממש חזק. יפה מאוד. עוד כמה רגעים להגיע לעוצמה מרבית בתוך התנוחה הזאת. ולשחרר. טוב מאוד. ועכשיו, מכאן, תבדקו שיש לכם מקום ליד הקירות, אנחנו מתחילים לסובב בצורה חדה את האגן, את הבוטן שלנו, ולתת לידיים להיזרק לעוף החוץ, מצד לצד. כמה שהתנועה תהיה חזקה באזור של האגן, כך הידיים יעלו יותר למעלה, והיד שהולכת לנו הצידה בסיבוב צריכה להגיע לכתף עם מכה. שומעים את המגע. עוד יותר חדות. מצוין. ולהיט את התנועה והדרגה. לתת לידיים, להירגע, לרדת למטה, להפות ושאיפה ידיים למעלה לאורך הסיר למטה, נשיפה, פעמיים, שאיפה ונשיפה ועוד שאיפה ולנשיפה, מצוין, נפתוח פיסוק פעמיים לאורך הפלגן כיפוף קל בגרכיים ועכשיו ידיים עולות עד גובה הכתף, ואז לפנים יד ימין מיד יד שמאל, הצלבה בין הידיים, ועכשיו בשאיפה אנחנו פותחים קצת בית החזה וכיפוף קל לאחור, בנשיפה יורדים למטה ומנסים להביא עמוד כמה שיותר קרוב למזרון, ושוב שאיפה אנחנו עולים, ובנשיפה בקו בית החזה לרדת למטה ועד סוף, עוד פעם שאיפה ונשיפה. לעלות לגב זקוף לשחרר ידיים, שאיפה ידיים על הצדדים, נשיפה לפנים, הצלבה הפוכה, שמאל. מעל ימין ושאיפה. נשיפה למטה. עוד פעם, שאיפה. נשיפה. ועוד, שאיפה. ונשיפה, פעם אחרונה לסוף, עולים לגב זקוף, לשחרר ידיים, לפתוח ידיים לצדדים, שאיפה, נשיפה לפנים, ואז להגיע זרועות, ולעודד יותר, להחזיק חבית בין הידיים. יפה. עכשיו עם החבית הזאת אנחנו יורדים למטה, לוקחים ממאגר של המים שמתחתינו, אז שופכים על עצמנו כיפוף קל לאחור ועוד פעם. לקחת, לעלות עם החבית ולשפוך. ועוד פעם אחת, לאסוף, להוריד למעלה ולשפוך. מצוין, ליישר ברכיים, ידיים לאט לאט ירדות למטה, לעבור עוד כמה רגעים. לעצום עיניים, להרגיש את ההתרוממות של האנרגיה, של העוצמה בתוך הגוף, בתוך כל החלקים שלו. טוב מאוד.
המשקל שוב, רגל שמאל, ולאחוז ברגל ימין בקרסול עם יד ימין, להצמיד את הכפל הישבן, ואז גם להוסיף את יד שמאל לאחיזה ברגל ימין, ולהרגיש פתיחה, התחות מקסימלית לאורך חלק הקדמי של רגל ימין, בערך למטה, ומכאן לקחת כתפיים לאחור, מפקים לאחור ואת החזמי הפתוח. ועכשיו מכאן, לוקחים רגל הצידה בלי לנתק עקב מישבה, כמה שיותר למעלה, וסוגרים שוב בסוג בין הברכיים. ועוד פעם, לקחת הצידה כמה שיותר למעלה ולסגור. ועוד פעם, לקחת הצידה כמה שיותר למעלה ולסגור. עכשיו, רגל, יד שמאל נשארת על באחיזה, בכף הרגל, יד ימין משתחררת, ועכשיו רגל עולה כמו שהיא עלה לנו, ויד מחליקה אל הברך. ואם ניתן, מנסים לתפוס בברך או איפה שהם מגיעים. וככה מחזיקים את הרגל כמה שיותר ברמה. לפתור את החזה בשאיפה, לנסות להביט למעלה, לפתוח בסיס הגרון בלי לאבד שום משקל. ואז לאט לאט בנשיפה, מבט לפנים, ואז מחליקים עם הידיים לאורך רגל ימין עד שמגיעים לכף הרגל או לפרסול. עונים את החוט עם הגב ובנשיפה נצמדים. ונשארים כאן בכמה נשימות טובות כדי להרגיש
פשוט גם ריכוז לשיווי משקל, גם כוח סיבולת, הרבה דברים בתוך תנוחה אחת שהיא פשוטה, לא מסובכת. ומבט לפנים, מניחים כפות היטב, לפנים משקל, הרגל הקדמית וצעד גדול, עם הרגל מאחור, פותחים בסל. עכשיו כאן מאוד יחד עם הנשימות בצורה דינמית כאן. שאיפה מבט למעלה, פותחים בפתח הזה, נשיפה לאשר רגל קדמית להתכופף על הרגל, וממשיכים שתיים. בגל להעביר משקל על הידיים, לעבור דרך הבעונות, להיפתח ממש למעלה, וכאן להרגיש כל הגוף כמו גל בים שמתרומם למעלה, עם כל הגוף לשאוף להגיע כמה שיותר למעלה, בפתיחה מקסימלית בזו שפתח הזה. סנטר פנימה דרכו, כיפוף בברכיים ובפיסוק, קופצים לפנים, עולים למעלה בגב הגול, שאיפה. ולמחציר נשיפה. ועוד פעמיים באיזון נשיפה. ונשיפה. עוד פעם שאיפה. בחיים האלה אתה ממלא בעצמך את התמונות, תמונות שקיימות. כמו הילד שלוקח עברונות ומתחיל לצייר. כתב ציור שיש שם כבר איזושהי תבנית. מה שצריך לעשות זה למלא את התבנית הזאת בצבעים. תחשבו שאתם יוצאים החוצה, אתם רואים את
רואים ים, רואים דרכים, מכוניות אנשים. אלא כמו תמונה, תמונת נתון, משהו שקיים, ותלוי בך איך אתה ממלא את זה, באיזה צבעים, צבעים של שמחה, צבעים של אושר, או צבעים של אכזבה, עצב, חוסר אונים. איך אתה ממלא את התמונה הזאת? תחשוב עד כמה הרבה תלוי בך. נשיפה, מכניסים בטן פנימה ומתחילים לפמפם עם הבטן, זאת אומרת, להוצא החוצה להכניס, להוצא להכניס בהצרת הנשימה, הגניסה לדעתי. ואחר כך נעשה גם נעולי ונעולי קריאה, בבקשה. שלוש נשימות. של הטבור או איזה לוטוס שמתחיל לפרוח ולהפיץ את הריח שלו ואת היופי שלו שניתן לראות רק בהסתכלות פנימה, לא בעיניי הפרוחות, לא במבט לעולם של צורות ישנו, אלא בחוויה המעודנת שלך הפנימי. מכאן האגן עולה למעלה,
מלמטה לשקף ולפתוח את החזק. בלתי עצור, קיים משהו שלא ניתן
להעיד אותו ולעצור אותו. אלו החיים עצמם, בלתי עצורי. לא התחילו ולא יגמרו אף פעם. כאן פעם אחת הג'אגורי עכשיו, בלי לעשות נשימות שלפני, רק שאיפה עצרה, ועצרה סטובת הראש לאחור ולנתח בית הלודר בנדה, ואז נשיפה ושוב עצרה עם שלושה מנולים למטה, למעלה ומכניסים בית הפלימה לודיאן בנדה. רק בנשימה אחת.
עוד פעם. עכשיו נעשה בסטריקה לפני שלוש נשימות בסטריקה, ואז שאיפה לחוץ את הבנדה בעצרה ועודר הבנדה מנוקחים בטן, בעצרה הראשונה אחרי שאיפה, ואז בנשיפה סלטר פנימה ושוב עצרה עם שלושה מנהלים בדיוק כמו שעשינו עכשיו. שלוש נשימות בהתחלה. שפנו על החור,
ואז ידיים מחליקות
אל הישבנים, ולאט לאט אנחנו מתחילים להניח אגב למטה. גב, קודם כל גב אמצעי, גב התחתון, חוליות ואחר כך הגב, עד שנגיע למצב שהרגליים בזווית 90 מעלות. עם הקרקע, הרגליים נשארות. ידיים מתעשרות למעלה, לכיוון הרגליים, בקו מקביל לרגליים, בלי לסגור את הזווית הזאת. ועכשיו חוליות שמתחת לטבור אנחנו דוחפים פנימה אל תוך המזרון ומנתקים ראש וכתפיים וידיים הולכות גבוה למעלה וגם רגליים מתרוממות למעלה לאורך אותו קו. ככה מחזיקים, מרגישים את החוליות שמתחת לטבור ממש שוקעות בתוך המזרון. קיבוץ בבטן, מרגישים את כל השירים, כל שירי הבטן, בכל הזכות. לא לעמוד ולא משקל בחזרה. כתפיים באוויר, גב עליון באוויר, עצם הזנב באוויר, כמה חוליות שמעל עצם הזנב באוויר, רק חוליות שמתחת לטבור על המזרון. להזיק. יפה מאוד. קודם כל להניח גב, להניח ראש, לכופף גרקיים, ליחוס עם כפות ידיים בגרקיים ולהתנדנד בעדינות מצד לצד ולשחרר אזור של הפרק. לעצור במרכז הצלבה באזור הקרסוליים ולהתנדנד עד שאנחנו נגיעים למשיבה. בתוך הישיבה הזאת מצמידים כפות הידיים קודם כל, אחר כך נשלב את כל האצבעות, חוץ מאצבעות המורות. ואז הידיים בתוך המודרה הזאת, אנחנו פשוט נשחרר למטה. הצלבה בין הגודלים, אצבעות המורות ישרות כמו חץ. זה מכשיר לייזר שמרכז את האנרגיה בתוך קרן אחד, קרן של עוצמה. ומתמרכז, לא משנה מהי הצורה שלו, מהו המראה החיצוני, כל חלקיק אנרגיה הולך אל הציר, הולך לנקה. עד התחושה שזה מגיע עוצמה של אנרגיה גרעינית והפיצוץ יכול לקרות מתי שאתה תחליט, מתי שתצטרך את העוצמה הזאת כדי לשחרר אותה אל החיים, לשחרר אותה אל היצירה שלך, עוצמה של הכוונה שלך, כוונתה. של ידיים, פשוט מכופפים מרפקים ומביאים כפות ידיים צמוד לבית החזה, כך שקצות של האצבעות, האצבעות המורות, מכוונות למעלה ולכיוון הגרון, לכיוון בסיס הגרון. מרפקים מתנתקים מהגוף והולכים קצת לפנים כדי לשנות את הזווית הזאת. מרגישים מגע באזור של הלב ומגע באזור של בסיס הגרון. מוצאים צליל, מתרכזים בצליל,
ראית את הנשימות.
של הבטן וגם צלעות בצד שמאל יוצאים לנו החוץ עם כל שאיפה ושאיפה בתוך הביטול הזה. Thank you.
העוצמה הזאת, כל האנרגיה החיובית הזאת, המטורפת הזאת יצרתי לשנה החדשה על כדי להגשים חלומות הכי מטורפים שלכם. תהיו אמיצים ביצרה. ביצרה שרק אתה יכול ליצור. באזור של הלב, כמו שאיפה, כמו